תודה רבה לכולם על ההשתתפות שלכם היום באירוע. כך בטח עוד כמה דקות להתארגן. אם אפשר רק לוודא שטלפונים סגורים, עוד שקט. אני אתן קצת רקע לגבי המטרה של הוועידה הזאת, לגבי הגופים שמשתתפים. יהיה רשימה של גופים, בתי השקעות, בעיקר מחו"ל, קרנות גידור שיבואו להופיע פה היום. אני רוצה לתת רקע של משהו כמו 10 דקות על הסיבה שאנחנו נוכל לעשות את הוועידה הזאת ומה מטרתה. שנייה, רק אתה יכול לסגור את הדלת? קודם כל היום מתוכנן בצורה כזאת שכל הדוברים אחריי ידברו כל אחד רבע שעה וייתן את התפיסה הסביבה העסקית שהוא מתעסק איתה בצורה הפשוטה ביותר, הנגישה ביותר. מטבע הדברים לא יהיה לנו הרבה זמן לשאלות, יהיה לנו הפסקה, אז אם אפשר את השאלות פשוט אחרי זה יהיה פה ארוחה, וארוחה קלה יותר מאוחר, ואחרי זה אפשר לגשת לדוברים, גם בהפסקה וגם לאחר. בסיום. אני מניח שנסיים בסביבות 12, משהו כזה, ופחות יותר מבינים. אז אני אתן קצת רקע. הרבה מכם פגשנו בכנסים של תחזיות, בתחום של אג"ח, בתחום של מניות, והפעם רצינו להקדיש רק לנושא של השקעות אלטרנטיביות. והסיבה לזה זה א', מזווית הראייה שלנו שכרגע זה אחד הדברים שצריך להתעסק בהם בצורה יותר משמעותית מאשר אגרות חוב ומניות, נגזרת ממה שאנחנו רואים נגד אלינו. מטבע הדברים, רוב האנשים לא מכירים בדיוק לא את הסיכויים ולא את הסיכונים מהדברים שאנחנו מדברים עליהם, אז אני מקווה שהיום יהיה יותר קל להבין בהדרגה על מה מדובר. אז בואו נתחיל בהתחלה, וכמה מילים על למה בכלל אנחנו מתעסקים עם זה. מה שאתם רואים פה, אתם מכירים, אני לא מחדש לכם, יש הרבה שקפים. יהיה לי 100 שקפים במצגת הזה, ונקודה מסוימת שאני רוצה להעביר. מה שאתם רואים פה, בעיגולים שיש פה, יש פה ציר שמדבר על מה התשואה החזויה בשנים הקרובות מהנכסים במונחים שנתיים. זה, מה שמופיע פה זה מגיע על 8%, אין פה נכס שמגיע לצורה של 8%, ובציר התחתון מה שמופיע זה וולטיליות, רמת התנודתיות שאנחנו צפויים לספוג בשנים הקרובות מאותם נכסים. והעולם מחולק לאקוויטי ולאגרות חוב, ואלטרנטיב, מה שמופיע פה באלטרנטיב זה בסך הכל, זה לא בדיוק מה שאנחנו מדבר היום, זה סיגמנט מסוים, אז אני דווקא על זה לא רוצה כל כך להתייחס, אלא בעיקר הנושא של אגרות חוב ומניות. מה שמופיע לכם פה זה דבר מאוד פשוט. בצבע כחול זה החוב. אני לא מחדש לכם שלפי המודלים, לפי הרמות ציפיות שיש בשוק לגבי עליית ריבית ובארצות הברית, וגם לפי תשואות הפדיון שיש כיום, התשואה שניתן להפיק בשוק אגרות חוב היא לחלוטין לא בטוחה, והרמת ריביות היא נמוכה, למעט אגרות חוב של שווקים מתעוררים, בין אם במטבע מקומי ובין אם דולר, שאפשר להגיע לתשואות יחסית גבוהות, אבל עם רמת תנודתיות לא מבוטלת. זה החלק הקל. החלק היותר בעייתי זה שווקי המניות. זה התמחור כרגע של שווקי המניות מחוץ לארצות הברית, זה השווקי המניות בארצות הברית, וזה ה-Emerging Market. בכל מקרה אנחנו מדברים על תשואה חזויה, צפויה, לפי מודלים, זאת לא מטרת הוועידה, אלא זה רק תפיח שלנו. התשואה הנגזרת ממכפילי ההון ורמת הריביות והמחירים בשוק היא כזאת שלא ניתן לצפות לעליות משמעותיות באפיקי המניות מכל המידע שיש בידינו. אין סיבה. יכול להיות מצב שמחירי המניות יעלו מעבר למה שמופיע פה בגלל שאין מה לעשות עם הכסף, אבל זה כבר עניין של בועות פיננסיות שכבר התנסינו בהן. אז זה מה שאנחנו רואים לנגד עינינו. עכשיו השאלה מה עושים עם זה. כל
ההיסטוריה של ניהול השקעות, בעיקר בארצות הברית לאורך הרבה מאוד שנים, כל מחקר שבדק את זה הראה ששילוב, זה לא משנה על איזה תיק, איזה פרופיל סיכון אנחנו הולכים. כל תיק השקעות, בין אם הוא תיק יותר סולידי או תיק אגרסיבי, תוספת של מה שמופיע לכם פה בצבע כחול זה ההשקעות המסורתיות, חלק זה אג"חים, כחול כאיזה מניות. ברגע שמוסיפים פלח של השקעות שהן השקעות אלטרנטיביות, קורה רווח משני צדדים. אנחנו מצליחים להוריד את רמת הסיכון ומצליחים להעלות את תוחלת הרווח לאורך שנים. זה מה שאנחנו יודעים, זה כל מחקר שמתעסק בתחום הזה במשך הרבה מאוד שנים, זה ה-knowledge שקיים, וכמובן שצריך לבוא עם איזושהי תפיסת עולם איך ניגשים לזה בכלל. אז קודם כל, לפני שנתחיל את היום הזה, להסביר מה זה בכלל השקעות, איזה נכסים נכנסים בתוך הקטגוריה הזאת, ומה צריך לעשות עם זה. מה שמופיע פה, traditional equity ו-fixed income, אלה הנכסים העיקריים שאתם משקיעים בהם ביום יום, בין אם בצורה ישירה או בין אם באמצעות קופות גמל או קרנות נאמנות או כל דרך אפשרי. זה כולל את אפיקי המניות השונים ואת כל אסטרטגיות החוב. בתוך העולם האלטרנטיבי יש חלוקות משנה. כל הנכסים שמוצאים פה אלה אסטרטגיות שהן אסטרטגיות שהן בתחום של אלטרנטיבי, והאלטרנטיבי נגזר מזה שרמת, הם מייצרים ערך בצורה שונה מאשר קרות פה מניות, ומצד שני, רמת התרובתיות שלהם ביחס לשוק המניות היא נמוכה יותר. יש פה שלושה סוגים. אחד, אסטרטגיות סביב נושא של מניות, שהשוק המרכזי זה שוק המניות, long short, market neutral, אחרי זה כל הדברים אחרי, כל אחד בתחום עיסוקו ירחיב לגבי זה, private equity, מיזוגים ברכישות, וכהנה וכהנה. בתחום החוב מאוד דומה, גם כן אסטרטגיות של הפיטראז', דיסטרס, גם לא מושור, גם תתי אסטרטגיות שהן נגזרות בניהול אקטיבי שלא קיים בלשבת סטרייט על אגרות חוב. והחלק השלישי, כמובן, כולם מכירים את הנושא של מטבעות וסחורות, שהם שווקים מאוד מאוד תנודתיים, המטעם שלהם משוק המניות נמוך, אבל יש שם תנודתיות גבוהה. אבל מתחת לזה יש נכסים קצת יותר, פחות תנודתיים, שזה השקעה בתשקיעות, השקעות ריאליות והשקעות בנדלן. כשאני מדבר על השקעות בנדלן והשקעות ריאליות, אני מדבר על השקעות שהן השקעות במבנה פיננסי ולא השקעות פיזית בנכסים לא נזילים. אז גם היום יופיעו הרבה גופים שזה תחום התמחותם. איך ניגשים לבעיה הזאת? מה ניתן להשקיע? אז קודם כל יש תעודות סל. התעודות סל, חלקכם מכירים, תעודות סל אלטרנטיביות, אז על סחורות אין בעיה, אבל מרבית ההשקעות שאנחנו מדברים עליהן, יש נחיתות מאוד גדולה לתעודות סל, הן לא מצליחות לעקוב בצורה טובה אחרי ניהול אקטיבי, ולכן הביצועים שלהם, א', אתם רואים שמחזורי המסחר בהם נמוכים, ובצדק, כי זה קשה לעקוב אחרי אסטרטגיה אקטיבית שמישהו מנהל אותה, לכן זה לא משהו שהוא כל כך פשוט, למרות שהסיגמנט הזה הולך וגדל. קרנות גידור, אתם מכירים את הדיון לגבי הדבר הזה, היום אנחנו לא נדבר על קרנות גידור ספציפיות, אבל נציג התפתחויות בתעשייה העולם, מזה אנחנו נפתח הבוקר, גם בעולם של אגד קרנות גידור, מה קורה בעולם ומה קורה בישראל, מידע מאוד מעניין. קרנות נאמנות זרות, היום יש יותר ויותר קרנות נאמנות שמשקיעות בהשקעות ריאליות והשקעות פרטיות במעטפת של קרנות נאמנות תחת רגולציה, מה שלא היה בעבר. בישראל אין את זה, אין את האפשרות להשקיע בקרנות נאמנות בנכסים לא סחירים, אבל יש אסטרטגיות אלטרנטיביות שלפחות קרן אחת, קרן נאמנות אחת תופיע פה. דבר נוסף, אחרון, שמשמש אותנו הרבה מאוד בעבודה, זה נושא של פקדונות מובנים, זה לבוא ולהגיד מה אני רוצה להשיג מהשווקים ולתחום את הסיכון והסיכוי ולנהל את הריסק בצורה מסודרת במקום להשקיע בצורה לא ברורה ולקוות שיהיה בסדר. אלה עיקרי האפשרויות השקעה ואלה הדברים שאתם מתלבטים לגבי. איך בוחנים את הדבר הזה? כל השקעה שאתם שוקלים להשקיע, ולא משנה כרגע איזה אסטרטגיה, כל אחת מהדברים שדיברתי קודם, השאלה מאוד פשוטה.
מה הקורלציה של אותו דבר שאתם בוחנים את ההשקעה לבין שני האפיקים המסורתיים שאתם מחזיקים. כל אחד מחזיק יותר, יש כאלה שמחזיקים הרבה מאוד מניות, יש כאלה שמחזיקים הרבה איגרות חוב. השאלה, מה הקורלציה? האם הקורלציה בין מינוס אחד לאחד? איך זה יגיב בתקופת ההשקעה? פעם אחת מול עולם האיגרות חוב ופעם אחת מול עולם המניות. זה עובד בצורה הבאה, ככה אנחנו בוחנים את זה, אלה נתונים שמתפרסמים כל הזמן. כל נכס שרוצים להשקיע, למשל לא משור, בודקים מה הקשר שלו לשווקי המניות. למשל, אנחנו רואים אסטרטגיה של לא משור שבעיקר זה במניות, הקשר לחברות גדולות אמריקאיות הוא גבוה, 0.7, לאגח של לאגרות חוב, נמוך, יש וכהנה וכהנה, לגבי כל אחת מהאסטרטגיות, אתם רואים למשל ריל אסטייט, גם כן יש קשר לשווקי המניות. אנשים לא חושבים על זה, כשמגיע משבר, הרבה פעמים המשבר מגיע בעיקר סביב נושא הנדל"ן, במדינות עם מינוף גבוה, מטבעות עם קורלציה נמוכה. בקיצור, העצה שככה אנחנו עובדים, זה לקחת את הנכס ולבדוק אותו, פשוט מה הקורלציה לנכסים האחרים שמחזיקים. מה שאני רוצה לבוא ולהגיד זה איך אנחנו רואים את סביבה, את הסביבתן, שהסיכונים הם סיכונים שקיימים והריביות הן ריביות נמוכות, המחירים מחירים לא זולים, איך צריך להתייחס לסיכון ואיך צריך להתייחס למחירים האלה לפי הזווית שאנחנו מייעצים בה היום. אז אני אתן דוגמאות, כמובן שהמציאות יותר מורכבת כי יש המון המון סוגים של לקוחות וכל אחד יש לו ריסק, אבל אם נפשט את זה, אז למשקיע שהוא משקיע שמרן, אלה הטווחים, כשאני מדבר על אגרות חוב, זה כולל אגרות חוב קונצרניות, ממשלתיות, אגרות חוב בחו"ל, נניח בעולם יש שוק אגרות חוב, שוק מניות, אפשרות למוצרים מובנים ואפשרות למוצרי השקעה שהם מובנים, ובסוף היום הזה אנחנו לבחון גם אותם וגם אחרים. אז ההמלצה שלנו היא כזאת, לתיק סולידי מאוד, או נגיד יחסי, יותר סולידי מאשר קופת גמל, זה להחזיק 70% מניות, שזה טווח ההחזקה שבדרך כלל מחזיקים באגף. אם הריביות היו גבוהות והיה אטרקטיביות גדולה, היינו מדברים על החזקה מקסימלית, אבל זה לא המצב. מניות, אנחנו נמצאים במצב שגם כן צריך לשבת באמצע, אין סיבה לשבת על מקסימום פוזיציה מנייתית, כי המחירים לא זולים. מצד שני, זה המקום היחידי שיכול להרוויח כסף. והחברות ממשיכות להרוויח, אז ההמלצה היא פחות או יותר להיות עם דקמה. אז מה נשאר לנו? מה שנשאר לנו זה ללכת למוצרים מובנים, שפה כבר אתם השתתפתם בכנסים שלנו, השתתפתם בהרבה דיונים לגבי הדבר הזה, זה לאותם מוצרים שנותנים את ההגנה, שאנחנו יודעים מראש למה אנחנו הולכים ומה האפסייד ומה הדאונסייד, ולבחון כמה שיותר השקעות שהן השקעות אלטרנטיביות ומתאימות לפוזיציות ההשקעות. ככה זה נראה בפרופיל סיכון נמוך, ככה זה נראה בסיכון בינוני, האלמנט של מוצרים מובנים בהשקעות אלטרנטיביות כבר מטפס 25%, ולתיק חיסכון לתקופה יותר ארוכה, אנחנו כבר מגיעים לרמות של 40%. למי שזה נראה לו גבוה, הוא פשוט יכול להיכנס לאתרים של הבנקים הגדולים בעולם ולראות איך הם מתייחסים לסביבת ההשקעה, הפרופילים הם יותר מגוונים, אבל הזווית ראייה היא די בקונצנזוס שזה הכיוון. אז זה הרקע של הדברים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו מתחילים לעבור להרצאות עצמה. אנחנו נתחיל עם קרנות גידור, אגד קרנות גידור, יהיה לנו מספר הרצאות ואנחנו נצא להפסקה ואחרי זה אנחנו נמשיך. אז הרצאה